טוב, היום אנחנו נעסוק בתחילת סימן קס"ח. סימן קס"ח הוא סימן מאוד מאוד חשוב, הרבה נפקמינות להלכה, במיוחד בהמשך שלו, שעוסק בנושא של פת הבאה בקסמין, והשאלה היא מברכים מזונות, המוציא, מתי מברכים המזונות, מתי מברכים המוציא, זו שאלה שכל אחד נתקל בה כמה וכמה פעמים ביום. נתחיל לעסוק בנושא הזה מחר. חמשת הסעיפים הראשונים של סימן קס"ח עוסקים בקדימה, בברכות. הכוונה היא פה, על איזה פת שאני בא לברך המוציא, על איזה פת אני מברך. לפעמים יש אדם שיש לו כמה סוגי לחמים, וכשהוא בא לברך ברכת המוציא, שאלה היא על איזה פת הוא צריך לברך. תשאלו למה זה חשוב. חשוב זה משום כבוד הברכה. ראינו כבר בסימן הקודם שיש עניין, למשל, לבצוע במקום שהלחם נאפה טוב. למה זה חשוב? עוד פעם משום כבוד הברכה. אז גם קדימת הלחם אחד לשני, זה חשוב בגלל כבוד הברכה. נכון שזה לא מעכב. מה זאת אומרת לא מעכב? אם אדם בירך את הברכה על הלחם השני, הפחות חשוב, יצא ידי חובה. אבל לכתחילה האדם צריך לברך משום כבוד הברכה על הלחם החשוב. ויש לנו פה כמה כללים. הכלל הראשון זה שאדם מעוניין לאכול את שני הלחמים. כלומר, אם אדם הוא רוצה לאכול רק לחם מסוג אחד, יש לפניו לחם אחר, אבל הוא מעוניין לאכול רק לחם מסוג אחד, אפילו אם זה לחם שעשוי מסעורים, ויש לפניו לחם חיטים, שבדרך כלל אנחנו מקדימים את החיטים לסעורים, אבל הוא לא מעוניין לאכול את הלחם החיטים. הוא עכשיו, מכל מיני סיבות, או שהוא יותר אוהב את הסעורים, או מסיבה של בריאות, הוא רוצה לאכול את הסעורים, אז ודאי וודאי שאין פה שאלה. או למשל, אתן עוד דוגמה, יש לאדם חתיכת חלה שנשארה משבת, ויש לו לחם שלם. אנחנו עוד נראה שיש חשיבות לשלם. אבל הוא לא רוצה לאכול את השלם עכשיו, הוא רוצה לאכול את החתיכה שנשארה משבת. אז אם אלה, אם הוא לא רוצה לאכול, אין פה בכלל שאלה של כבוד ברכה. הוא מברך רק על מה שהוא אוכל. אם הוא לא יאכל את שניהם, הוא לא צריך לברך על השני בכלל. אז אם כך, השאלה של קדימה בברכות, על מה תברך, מתחילה בכך שאתה תאכל את שני הלחמים. תאכל גם את הלחם הזה וגם את הלחם הזה. זו כוונתך. וכשיש בכוונתך לאכול גם את הלחם הזה וגם את הלחם הזה, השאלה היא על מה תברך המוציא. אז הכללים הם כאלו. ראשית, מה שקודם זה שבעת המינים. אם יש לך לחם שהוא עשוי מאחד משבעת המינים, ויש לך לחם שעשוי לא משבעת המינים, שבעת המינים תמיד קודם. גם מתוך שבעת המינים יש קדימה. אם יש לך לחם מחיטים ולחם מסעורים, חיטים קודם, כי חיטים יותר חשובים, כי התורה הקדימה חיטים לסעורים. יש לך מקרה שיש לך סעורים וכוסמין, לחם מכוסמין. כוסמין זה מין של חיטים, אבל המין הזה לא מוזכר בתורה. כיוון שזה לא הוזכר בתורה, אז הסעורים קודמים. כמו שאמרנו ששבעת המינים קודמים. אז שבעת המינים תמיד קודם לכל הקדימויות האחרות. אחר כך, אחרי שבעת המינים, יש לנו מעלת השלם. אם אדם יש לו פרוס ושלם, אפילו שהפרוס יותר גדול, למשל חצי חלה, ויש לי לחמניה קטנה, השלם יש לו עדיפות, שלם יש לו חשיבות. והחשיבות, כי פרוס בעצם זה עצם, זה כבר כעצם שארית כזאת. שלם זה דבר חדש, השלם עדיף על הפרוס. ואחר כך, אם אחרי מעלת השלם, אמרנו מעלת שבעת המינים, מעלת השלם, אחרי מעלת השלם יש לנו מעלת הנקי. יש לנו שני סוגים של לחם שעשויים מחיטים. אחד נקי יותר ואחד נקי פחות. אז הנקי יותר, יותר משובח. יכול להיות שהיום יבוא אדם יגיד, לא, אני מבחינתי הנקי פחות משובח. אני רוצה לאכול דווקא מלחם מקמח מלא. גם קמח מלא יש כל מיני דרגות בקמח המלא, אני רוצה לאכול קמח מלא מלא, ומבחינתי זה יותר חביב, מבחינתי זה יותר טוב. אז גם במקרה כזה שהחביב מבחינתו הוא דווקא הלחם הפחות יפה לרוב האנשים, החביב קודם. כי חוץ למעלת שבעת המינים, יש לי גם מעלת החביב. אחר כך, אחרי שאמרנו שיש לנו את מעלת השלם ויש לי מעלת הנקי, המעלה האחרונה זה מעלת הגדול. והרגע שיש לי לחם חתיכה גדולה יותר,
הדיחה הגדולה יותר, אז אני צריך לברך על הגדול. עוד פעם, החשיבות של הגדול יותר חשוב מחשיבות של הקטן. עוד פעם אני מזכיר שמדובר שהוא רוצה לאכול את שניהם. מה כל הדיונים פה בסעיפים? מתי שיש לי התנגשות בשני כללים. כלומר, למשל, יש לי פת שהוא, יש לי פת גדול, יש לי פת גדול שאבל הגדול הוא חתוך, ויש לי פת שלם שהוא קטן. מה עדיף? האם עדיף השלם הקטן או הגדול החתוך? ופה השולחן ערוך אומר שהגדול, השלם הוא עדיף. מה עדיף? האם יש לי פת חיטים קטן ופת שעורים גדול? אמרנו שפת חיטים עדיפה. כלומר, מתי שיש לי התנגשות בין שני יתרונות, אז אמרנו את הסדר. הסדר הוא שבעת המינים, אחרי שבעת המינים זה החביב, אחרי החביב אמרנו זה השלם, הנקי והגדול. זה בעצם הכללים שיש פה בארבעת הסעיפים הראשונים, וכמו שאמרתי, הכל מתחיל בכך שהוא רוצה לאכול את שתי הלחמים. אם הוא רוצה לאכול רק אחד, אז אין פה בכלל שאלה, אברך רק על מה שהוא רוצה לאכול. עוד סעיף אחד שיש לנו פה זה סעיף A, ושם אנחנו עוסקים בנושא של פת נוכרי. פת נוכרי, רק למי שלא מכיר את המושג, פת נוכרי זה פת שגוי יפה אותו. וגם אם הגוי יופה לחם שהוא קשר למהדרין, הלחם הזה חכמים גזרו לא לאכול אותו. אבל כיוון שהגזרה הזאת היא גזרה מאוד מאוד קשה, הרבה יהודים, מיוחד בחוץ לארץ, מסתמכים על אפייה של גוי, חכמים הקלו. הקלו כמה דברים. קודם כל הם הקלו בכך שברגע שיהודי עושה פעולה קטנה, פעולה קטנה באפייה, כבר הלחם הזה מותר באכילה. למשל, מה זה פעולה קטנה? זריקת קיסם. אני זורק קיסם לתוך התנור של הגוי, אף על פי שהקיסם הזה בכלל לא השפיע על האפייה, בכל אופן, הלחם הזה כבר מותר לכתחילה, אפילו למהדרין. בא יהודי, זרק קיסם, הלחם הזה מותר לכתחילה. עכשיו, אם לא זרק קיסם, אז חכמים התירו בפת נחתום. פת נחתום התירו. למה התירו פת נחתום? כל הטעם של הגזרה של פת נוכרי זה משום בנותיהם. כדי שלא יהיה קשר בין היהודי לבין הגוי, והקשר הזה עלול להביא לידי קשר של נישואים בין היהודי לבין ביתו של הגוי והפוך. אז עכשיו, אם זה פת נחתום, שאני לא קשור למי שאפה את הלחם הזה, אז כתוב שבמקום שאין פת יהודי, או שאין פת יהודי יפה כמוהו, התירו פת נחתום. נכון? זה לא לכתחילה שבא לכתחילה, אבל הרבה יהודים מסתמכים על זה, ויש הרבה יהודים שאוכלים פת נחתום, פת נוכרי, סליחה. יש כאלה שהקפידו לא לאכול פת נוכרי בעשרת ימי תשובה, גם השולחן ערוך מביא את זה, התשובה ראוי להחמיר יותר במאכלו של האדם. אבל עצם זה שאתם רואים שיש יהודים שהקפידו בעשרת ימי תשובה לא לאכול פת נוכרי, וכל השנה אכלו, זה אילוץ מסוים, אבל זה אילוץ בעייתי מסוים, לכן הקפידו בעשרת ימי תשובה לא לאכול את זה. בכל מקרה לענייננו, אם יש לנו בעל הבית, הסעיף ה' עוסק, שיש לי פת עובד כוכבים ופת ישראל, ויש לי יהודי שהיהודי, הפת ישראל פחות יפה מהפת עובד כוכבים, אז השאלה היא האם אני יכול לברך על הפת של הישראל, או מה הדין במקרה שיושבים שני אנשים, יש לי בעל הבית ויש לי האורח, והאורח מקפיד על פת ישראל, והבעל הבית לא מקפיד על פת ישראל, וכן הלאה. כל הסעיף הזה בפועל בענייננו הוא לא רלוונטי. למה הוא לא רלוונטי? בגלל שבימינו כל אחד ואחד מברך המוציא. אז לכן בעצם אין פה את העניין שהוא מברך בשביל אחרים, כל אחד מברך לעצמו את המוציא. יכול להיות שבשבת, כשעושים לחם משנה, זה כן רלוונטי במקרה כזה, שבעל הבית מברך המוציא על לחם המשנה שלו. אבל בכל ההלכה הפשוטה ביום יום, אז כל אחד יברך על הלחם שהוא רוצה. אם אני לא אוכל פת נוכרי ויש פה בת ישראל, אז אני לא, אז זה שבעל הבית ברך על הפת הזאת, הוא לא מוציא אותי לידי חובה, כבר אמרנו שכל אחד ואחד מברך לעצמו, אני אברך על הפת ישראל שאני אוכל אותו, ובעל הבית, אם הוא לא מקפיד, יברך על הפת הגויים שהוא יאכל אותו, וכך אין שום בעיה. כמו שאמרתי, בהמשך הסימן, כבר ממחר, סוגיות מאוד חשובות בנושא של פת אבה וכסמין, זאת אומרת, לחם בעצם, תחשבו בעצם למה, על מה אנחנו מסתמכים, שאנחנו בעצם מברכים על דבר מסוים, בורא מיני מזונות. למה? למה אנחנו אוכלים עוגה? ואחרי זה בורא מיני מזונות, אחרי זה עשוי מקמח ומים, וגם לחם עשוי מקמח ומים. אז מה פתאום אנחנו דבר מסוים ואחרי בורא מיני מזונות, ולמה הדבר מסוים אנחנו מברכים המוציא? בפת הבא וכסמין, השאלה היא אם תמיד אנחנו מברכים על זה בורא מיני מזונות או לא. וחוץ מזה, הסימן יעסוק לנו בעוד כל מיני
לחמים או כל מיני מאפים מסוימים שיש בהם שאלה מה מברכים עליהם. אחד מהמאכלים, למשל אחד מהמאפים שתמיד יש ספק בזה, זה הטורטיה. מישהו מכם יודע מה מברכים על הטורטיה? על זה אנחנו נדבר במשך הסימן. טורטיה זה איזשהו פת שעשוי מקמח ומים, עושים את זה על התנור, מייבש, זה יוצא מאוד, כל אחד אתכם יודעים מה זה, זה יוצא דק כזה מאוד. אז השאלה היא מה מברכים על זה? האם מברכים על זה המוציא או מזונות? ובכלל מה קובע על את הברכה? אם מברכים על מוציא או מזונות? את כל זה נדבר במשך השבוע. יש סעיף שאומר, השני חצי שחברים אותם בעת, מה הכוונה? הכוונה היא פה שאם הלחם נחתך לשניים, ואתה יכול איכשהו לחבר, למשל, קורה מצב, נגיד, שאישה הופעה חלות והיא מרימה אותה מהתבנית והחלה נשברה. החלה נשברה, עכשיו אתה בעצם מה זה, נקרא שלם או פרוס? נקרא לכאורה, זה נקרא פרוס. אז אם אתה יכול לחבר את ה... שים איזה קיסם או משהו כזה שאתה יכול לחבר אותם ביחד, אז זה נחשב כמעלת השלם. אותו דבר דרך אגב גם לגבי לחם משנה. ופה זו שאלה חשובה שלך, אנחנו לא עוסקים פה לגבי דיני לחם משנה, אבל רק נעיר הערה, שאם למשל יש אדם, זה קשור גם לענייננו, שאדם רוצה לברך על לחם פרוס, אדם רוצה לברך על לחם פרוס, אז מה עדיף שהוא לברך על לחם אחרי שהוא יוציא את הפרוסה, או שישאיר את הפרוסה מחוברת בעצם בתוך השקית, השקית היא גם מחברת, וההלכה היא כן, שתשאיר את הפרוסה בתוך השקית. כמובן, אם כבר אכלו חלק מזה, זה משהו אחר, אבל יש לך לחם שלם בתוך שקית, אתה יכול להכניס את היד שלך לתוך השקית, לקחת, להחזיק פרוסה, לברך על זה המוציא שזה בתוך השקית, יש לזה בכל אופן קצת מעלת השלם, ואותו דבר גם לגבי לחם משנה. כמובן, אם אתה לוקח שני חצאים של אין בהם קשר ביניהם, תשים איזשהו קיסם ביניהם, זה לא יעזור, זה לא יעשה את זה לשלם. אבל אם הלחם נשבר קצת, אתה יכול לחבר את זה. כן, עוד שאלה? כן, אני רוצה